מי כמוך ישראל עם נושע באדוני מגן עזריך, באשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותם ותדרוך. שמעתם את הפסוק? אני אחזור עליו. מי כמוך ישראל, עם נושע באדוני, מגן עזריך, אשר חרב גאוותיך, ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותם ותדרוך. שואל הגאון מבין לריבונו של עולם, חרב גאוותיך, ממתי עם ישראל חרב גאוותו, על עשיו נאמר על חרבך תחיה, אנחנו חרב גאוותנו? אנחנו מתפללים, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, בצלותי ובעותי, אומר יעקב אבינו. מה שייך? תשמעו מילים. גאון מבילנה. אומר הגאון, תקשיב נפלא, לא פשט חרב גאוותיך ללכת להילחם, לא. במי כמוך ישראל, עם נושע באדוני, מגן עזריך. אשר חרב גאוותיך, אומר הגאון מבילנה, מתי חרב גאוותיך? בזמן שיכחשו אויביך לך. האויב רוצה להכחיש לך את אמונת אבותיך. ואומר לך, תקשיב טוב. או שאתה עובד לפסל או שאני הורג אותך. אז חרב גאוותיך, בגאווה אתה ניגש אליו. בבקשה אח שלי, אתה יכול להוריד את הראש. אני עכשיו הולך למות על קידוש השם. איך אמר רבי עקיבא? כל ימי הייתי מתפלל מתי הזה הגיע המקרה הזה לידי והקיימנו. מה זה תלמידיו אמרו לרבי עקיבא? אתם יודעים, רבי מנחם עזריה מפנו עליו השלום, אחד מהמקובלים הגדולים ביותר, הוא כותב ככה. מה זה שרבי עקיבא, התלמידים שלו אומרים לו, רבנו עד כאן? מה זה עד כאן? מה זה עד כאן? היה אומר שמה ישראל, אמרו לו עד כאן. מה זה עד כאן? אומר הרמה מפנו, הם אמרו לו, למה אתה עוצר בשמה ישראל השם הקלוש שמך? תמשיך. ואהבת את אדוני אלוהיך. תמשיך, למה? אומר, מכיוון שואהבת, האות האחרונה של ואהבת מה היא? תף. נכון? סליחה, את השם אלוקיך, את, האות האחרונה היא תף, השם זה האות האחרונה זה ה', ואלוקיך זה האות האחרונה חף. מה זה ביחד יוצא שם? תף, חף, ה'. זה שם שאם הוא מכוון בו, כולם מתים. זה השם שמשה רבנו אמר, והיקה את המצרי. על האורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? מה כתוב זה משה? למה תקר איך? זה השם שבו היקה את המצרי. אמרו לו, תמשיך! אמר לו, אתם השתגעתם, אני מחכה לזה. אני מחכה לזה, בשבילו זה מתנה למות לרבי עקיבא. זה רבי עקיבא. רבי עקיבא, השם שלו עקיבא מלשון עקב, סוף. הוא רואה רק את הסוף, מעניין אותו עולם הבא, עולם הזה לא מדבר יותר מדי. אומר הגאון מווילנה, מתי חרב גאוותיך שיכחשו אויביך לך?